אז ערב טוב, אנחנו ב-17 לשישי, במפגש מספר 17. ראית, יונתן, איך הגורל מסדר את הדברים? כי המפגש שלך היה אמור להיות לפני, בדחינות, והכל מסתדר במקום ובזמן כמו שצריך, ואני חושבת שלמיזם שלנו יש איזה מלאך ששומר עלינו, כי באמת גם דיברנו לפני שהתחלנו שיש פה דברים מוזרים שקורים, תופעות מוזרות, גם בקבוצה, בתואר, במציאות, ואנחנו היום מעריכים אותך. אני חייבת להגיד שרק דברים טובים שמעתי עליך מההתחלה, ולא יכולתי להתאפק לטרימסטר האחרון כדי להכיר אותך כבר, הכרתי אותך מההתחלה, התחברנו, והיית בין הראשונים ששאלתי אותך אם אתה מוכן לבוא להתארח אצלנו, והייתי כל כך מופתעת מהמוכנות ומהרצון, באמת זה מאוד מרגש, בעיקר יזמים כאלה חדשים, סטודנטים שלא יודעים מה הם רוצים לעשות בחיים שלהם עם המיזמים שלהם, ובאמת תמיכה כזאת שהיא נותנת את הרוגע ואת הדחיפה קדימה לכיוון הנכון, כמו שהם גם מיכל מנווטת אותנו, זה נורא חשוב. אז קודם כל, תודה רבה. באהבה. ממש, ממש באהבה. אז אני רוצה לשתף משהו שגם כן בצורה מוזרה מתחבר לשבוע. זה השבוע הוא, אנחנו מקדישים לחיפוש עבודה וקריירה וכל מה שסביב משק ומה מחפשים היום ואיך מחפשים היום, וגם בעצם אנחנו עכשיו בתקופה שהורדנו מסיכות, אז כאילו חזרנו לשגרה, אבל בעצם לא חזרנו לאותה שגרה, ואני רואה את זה, את הדיסוננס הזה בכל מקום, שאוקיי, אז מה עכשיו, חוזרים למה שהיה כמו שהיה, אבל אי אפשר לחזור ולא יודעים לאן ללכת גם, ופשוט אנשים נמצאים במצב מאוד מוזר, וספציפית התקשרו אליי השבוע מלשכת העבודה, ומסתבר שכן, שוב צריך ללכת ולהתייצב בלשכה. עכשיו יותר מזה, אני עד היום לא קיבלתי דמי אבטלה, כאילו כל הדיגיטליזציה שאמורה לעבוד לא עבדה. עכשיו, באג מערכתי הפך להיות הכשל של כל המערכת, כי הפקידה אחת לא רואה מה הפקידה האחרת עושה, אחת מאשרת, השנייה מבטלת, הביטוח לאומי לא מקבל את הדיווח, ובן אדם כמוני עוד בסדר, אני אולי ברוך השם טפו טפו, אבל יש אנשים שחשוב להם כל חודש לקבל משהו כדי להתקיים, וזה באמת, אנחנו ראינו את זה בשנת קורונה, איך שהמערכות לא יודעות לתפקד ולדבר אחד עם השנייה, ועכשיו אני לא חושבת שהמצב עוד יותר טוב, כי בעצם אנחנו בשיא כוח עכשיו, הורדנו מסיכות, חוזרים לעבוד, אבל יש פה איזשהו מבוא סתום, המערכות לא יכולות להתמודד עם המומסים ועם המציאות החדשה שנוצרה. אז אנחנו הולכים לדבר על זה, על כל המצב של כל התחום הזה. אז בבקשה יונתן, הבמה שלך, אנחנו... הרבה. אז קודם כל, תודה רבה על שהזמנתם אותי. אני חושב שזה... אני יכול להגיד שברמה האישית, הסיבה שאני נכנסתי לעולם האקדמיה היא כי אני אוהב לראות אנשים שאוהבים ללמוד. ואני חושב שזה מחמאה לטניה, וזה מחמאה לכל הסטודנטים ולחוג הזה, ולמיכל שמנווטת את הספינה הזאת, ש... הרצון ללמוד זה הכיף הכי גדול שלי, ולא קרה לי אי פעם בהיסטוריה שמישהו רצה ללמוד ואני עמדתי בדרך. אז קודם כל אני מודה לכם שהזמנתם אותי, אני שמח להיות פה. אז אני הכנתי איזושהי ככה מצגת שסוקרת את הנושא הזה של הקורונה ב... את רואים את המצגת? כי אני לא רואה... רגע, סליחה. כן, רואים, יונתן, רואים. מעולה, יופי. אז הכנתי איזושהי מצגת שככה סוקרת את החוויה שלי כסמנכ"ל משאבי אנוש בתקופה הזאת, כי זו הייתה באמת תקופה
מאוד מורכבת. אני עובד בתחום של משאבי אנוש הרבה מאוד שנים, ו הגיעה קורונה ושינתה... אתה עובד היום, יונתן? אני אספר, כן. אני סמנכ"ל משאבי אנוש של חברה שנקראת פריץ. היא חברה שעוסקת בתחום של שילוח בינלאומי, לוגיסטיקה, ניהול שרשרת אספקה. זו חברה די גדולה, פשוט בתחום של, אני מתאר לעצמי שאם אתם לא יצואנים או יבואנים, אתם פחות תכירו. אני עבדתי 9 שנים ב-UPS, בשיווק. אז אוקיי, אז גם אני עבדתי 9 שנים ב-UPS, כי פריץ הייתה פעם שייכת ל-UPS. נכון, נכון, נכון. ואז נפלה בעצם ההפרדה. נכון, אז בערך, זה בערך הפרק זמן שעבדתי ב-UPS. אז אני הרבה מאוד שנים בחברה. ב7 שנים האחרונות אני סמנכ"ל משאבי אנוש של החברה. והקורונה, אני אומר את זה כבר כפתיחה, היא פעלה בכללים וחוקים מאוד מאוד שונים ממה שהכרנו עד היום. זאת אומרת, אני אתן את הדוגמה הכי, הכי, הכי מצחיקה בעיניי, זה כאילו, אני כמנהל, אתם יודעים, קורה איזשהו משהו בחברה, אני רוצה לתת דוגמה אישית, אני רוצה להיות כאילו עם העובדים, אני רוצה כאילו לתמוך ולהיות איתם. קורונה באה ואומרת לי, או, תשאר במשרד שלך, אתה בחיידקים שלך, אל תבוא אלינו, אל תגיע, עזוב אותנו באמא שלך, תישאר, אל תזוז. כאילו, כל הכללים שאנחנו מכירים בארגון, לא כארגון, כבני אדם, אתם יודעים, אתם רוצים לחבק אנשים, אתם לא יכולים לחבק כי אנשים שומרים מרחק. אתם רוצים לבקר, להראות נוכחות, בדיוק ההפך. אני בתחילת הקורונה, אני רציתי, המנכ״ל שלנו עשה סיבוב בכל הסניפים. הוא רצה לבוא, להראות נוכחות, להראות שהנהלה איתם, ואז כאילו עובדים, כאילו חזר ואמרתי לו, תקשיב, זה נורא נחמד שאתה רוצה להראות נוכחות והכל, אבל אם היית חולה בקורונה, אתה יודעים, ואז לא ידענו עדיין מה קורה, הדבקת את כל החברה, סגרת את החברה כרגע. זאת אומרת, היינו צריכים להתחיל לחשוב במשמעויות של הקפסולות ודברים מהסוג הזה, זה ממש ממש חשיבה אחרת לחלוטין. אז מה היו האתגרים שלנו בתקופה הזאת בעולם שלי? אחד, טלטלה אדירה של אנשים בפן של חוסן ויציבות, אנשים חששו למקום עבודתם, דאגו, לא יודעים מה קורה, חלטים המונים, הכל גם יפתח, זאת אומרת, אני ראיתי שינויים של דברים שלא הייתי מאמין שמשהו יעבור את הבטון הזה, למשל, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה או מודעים לזה, בתחילת הקורונה, אפשרו לשבור את החוקים של הגנה על נשים. זאת אומרת, אמרו, אוקיי, אם רוצים היום להוציא אישה לחלט שהיא בהיריון או משהו כזה, אי אפשר לעשות את זה. בתחילת הקורונה היה עוקף של הכל, אפשר היה לעשות הכל. זאת אומרת, פתאום כל מיני דברים סופר מעררים קורים, זה ממש עמות הסיפיר רועדות שחושבים על כאלה דברים שאפשר היה לעשות בתחילת הקורונה. אני לא מתכוון כאילו בקטע של ניצולי. אני אומר, הכרנו סטנדרט מסוים בעולמות של דיני עבודה ודברים כאלה, פתאום הכל השתנה. אז זה אתגר מאוד מאוד משמעותי. אתגר נוסף, זה נושא של התאמת התרבות לעבודה מרחוק, אני חושב שכל הארגונים חוו את זה, ארגונים כמובן שעוסקים, שזה רלוונטי בהם, כן? בארגון שלי יש לנו הרבה צווארון כחול, שזה לא היה ממש רלוונטי, אבל עדיין בערך שליש מהחברה שלנו למשך תקופה מאוד ארוכה עבדה מהבית, ומה שמצחיק זה שבערך משהו כמו חודש, חודשיים לפני שהתחיל בכלל הקורונה, הובלתי דיון בהנהלה של החברה על האפשרות של עבודה מרחוק. ואמרו לי, תשמע, מדובר פה על אפשרי, אולי 1% מהחברה, אולי השלושה תפקידים האלה, כל שאר התפקידים, אין שום סיכוי בעולם. התחילה הקורונה, טאק, כל העובדים במגזרים מסוימים עברו הביתה. ככה, באותו יום. וזה ברגע שמורידים את הרשתות ביטחון בהחלטות ארגוניות, זה משהו שמאוד מאוד משנה את הכללים. דבר נוסף זה נושא של יצירת תחושה של סביבת עבודה בטוחה, אנשים שפתאום קצת מצוננים, אתה הופכים להיות האויבים הכי גדולים בעולם, היה מאוד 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 חשוב לשדר לאנשים את התחושה הזאת של הביטחון, אז אני אגע בזה טיפה, כי עסקתי בזה המון, במדיניות,
בהסברה, בכללים, בחוקים, במיגון, במשמעת, זאת אומרת של מה עושים עם עובד, סיפור אמיתי, עובד שאמור היה להיכנס לבידוד, ואמר, לא מעניין אותי כלום, אני בא לעבודה. לא מעניין אותי, אני בא לעבודה. ברמה הזאת, כי יש, סבלנו, שוב, בארגונים גדולים, תמיד יש בסוף בקצה כמה משוגעים, כן? כמה כאלה של תיאוריות קונספירציה, הממשלה רוצה להחדיר לי צ'יפים, המדינה נגדי, הכל זה תעמולה של חברות התרופות, דברים טורפים לגמרי, אנשים איבדו את זה. אני יודע שזה נשמע קצת מצחיק, בטח לאור הדיון שקיימתי מקודם עם יעל, גם שימור עובדים הטובים, גם בתקופה הזאת, למרות שכאילו, אם מסתכלים על תחילת הקורונה, אז אנשים היו כל כך בהלם, הם החזיקו את הכיסא שלהם ולא זזו, אבל ארגונים מסוימים לקחו את זה למקומות קצת ניצוליים, בשם הקורונה לא לעשות השנה עדכוני שכר, למרות שהחברה יודעים שהיא ברווחיות אפילו עוד יותר גבוהה בגלל הקורונה, אנשים יש להם זיכרון, אנשים זוכרים, ובסופו של דבר הדברים ש... כאילו, הייתה נטייה, אתם בטח למדתם את פירמידת הצרכים של מאסלו, אני מתרץ מי שהמושג הזה מוכר לכם, ברור לי שלמדים את זה בערך בכל קורס אפשרי, אז אנשים אמרו, אוקיי, זזנו ממשמעות לתנאים הכי בסיסיים למטה, זה הכי חשוב עכשיו, לשכר, העיקר שיש לי שכר, העיקר שיש לי יציבות וכן הלאה. אבל בסופו של דבר יש תעשיות שכמעט לא נפגעו בתקופה הזאת, והארגונים קצת לקחו את זה למקומות מצלמים. דבר נוסף זה שמירה על פרודוקטיביות, זה קשור מאוד לעבודה מהבית, פתאום כל השאלה הזאת של מתי עובד עובד או לא עובד, זאת אומרת, אוקיי, הוא נמצא בבית, אז זה בסדר שהוא יצא, זה בסדר שהוא יתגן שניצלים בצהריים לילדים, כי גם הילדים בבית, איך אנחנו יודעים שהוא באמת עובד, אוקיי? הרבה שאלות של איך מנהלים את הדבר הזה, ממש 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 לא נפתרו, וגם יש איזה פינג פונג נורא מוזר בארגונים, שארגונים הלכו עד הקצה, אתם יודעים, המטוטלת לפעמים הולכת לקיצון, סוגרים את המשרדים, לא צריך יותר משרדים, לא צריך יותר שום דבר, הרבה ארגונים מתחילים לחזור בחזרה אל הצד השני, ולהבין שבכל זאת יש הרבה עניינים סביב הנושא הזה של עבודה מהבית שהם מורכבים לניהול מרחוק, וצריך לראות איך עושים את זה מבחינת לשמור עדיין שאנשים יישארו פרודוקטיביים. והדבר האחרון זה הנושא הזה של גיוס מועמדים, דיברנו על זה ככה בהתחלת, לפני שהתחלנו את ההרצאה, אנחנו חווים קושי בגיוס מועמדים שלא חווינו בחיים שלנו, גם היום. מחלת החלט היא מחלה מאוד מאוד קשה, שאני חושב שגם המדינה בדרך עשתה גם לא מעט טעויות סביב הסיפור הזה. אני אדבר אתכם ברמה שהיו לנו עובדים שהוצאנו לחלט, ואז אנחנו אומרים להם בואו תחזרו, ואז הוא אומר לי, כאילו, אומר למנהלות משאבי אנוש, אצלי אומר להם, אחותי, יש לך עוד טלפון ברשימה? תקשרי להם, תקשרי לבא בתור אחריי. למה? כי הפער אצלם בין השכר לבין החלט הוא לא כזה קיצוני, משלימים את זה עם קצת עבודה בשחור, ואין שום סיבה לחזור לעבודה, אוקיי? זאת אומרת, אנשים באמת התרגלו לעולם אחר לחלוטין, זה עוד לא נפטר בעיני. זאת אומרת, אני עדיין אין לי מצב של 30 מועמדים על כל משרה אצלי. מאוד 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 קשה לגייס עדיין מועמדים. אז אני אנסה להציג לכם קצת מה התפקיד של משאבי אנוש, איך אנחנו רואים את התקופה הזאת של הקורונה. אני יכול להגיד שאני ממש מרגיש כמו, ועברתי הרבה, בסדר? זאת אומרת, עברתי הרבה כאיש HR בארגון, עברתי כמה מערכות ביטחוניות, יש לנו גם עובדים בדרום, עברתי את מלחמת לבנון השנייה כאיש HR, גם שם כל הסניפים שלנו הצפונים קופלו, זזו, נסגרו, עברתי הרבה מאוד דברים, הקורונה בעוצמות שלה, בהשפעה שלה, באימפקט שלה, אין משהו שדומה לזה, אין משהו שדומה לזה. בהיסטוריה של מה שאני מכיר, אני מרגיש שאני צריך כמו, אתם יודעים, אלה שיש להם תאותות מלחמה, כאלה אחרי שהם היו במלחמת יום כיפור, יש להם כזה מין סיכה כזאת,
אני מרגיש שאני צריך לקבל סיכה כזאת של קורונה, עוד לא יצבו אחת לדעתי. אז אני אנסה לגעת בכמה היבטים של איך זה השפיע על העולם שלי, איך אני חוויתי את זה. אם יש לכם שאלות, דברים שתוך כדי שמעניינים אתכם יותר שאני אתעמק, אני כמובן אשמח. אז קודם כל, לקורונה מבחינת HR זה הצד הבעיניי קצת יותר טכני. יש הרבה מאוד סוגיות שקשורות לעולם השכר. גם אנחנו, גם בארגון שלנו, נאלצנו לעשות גם צמצומים. וחלק מהצמצומים האלה, אגב, לא היו דאונסייזינג, הם היו מה שנקרא רייטסייזינג, זאת אומרת, לנצל קצת את ההזדמנות לבחינה מחודשת של שומנים ועודפים, ודווקא אני חושב שבהקשר הזה זה עשה לנו לא רע. החלט שהגיע כפתרון קסם לארגונים, גם הוא עבר לדעתי אביוז ולא מעט ארגונים בארץ, של קצת לפי נוחות של ארגונים הוציאו והכניסו עובדים, בלי כל קשר באמת לצרכים, אבל זה באמת נתן פתרון מאוד מאוד גמיש. למשל בארגון שלנו, יש לנו המון עבודה סביב פעילויות של לקוחות, יצואנים ויבואנים ישראלים, אם למשל סתם איקאה סגר את החנות שלו, אין לנו מה לעשות עם כל העובדים שלו, זאת אומרת עובדתית אין לנו מה לעשות איתם. והאינטרוולים שהיו נדרשו לזה הם מאוד מאוד מהירים, במהלך התקופה הזאת הוצאנו בערך 150 אנשים לחל"ת, זה לא מעט. הפחתת שכר זה משהו שגם קרה בלא מעט ארגונים, גם אצלי לתקופה מאוד קצרה זה קרה, זה באמת, אבל זה קרה בשיא ההלם של הדבר הזה, שבאמת, תחשבו, אנחנו חברה שעוסקת בשילוח בינלאומי, סגרו את השמיים לתקופות מסוימות, כמעט לא היו פתרונות, הרבה ממה שאנחנו עושים פשוט היה גוש אחד ענקי של הוצאה מול כמעט אפס הכנסות שקרה. הפחתת שכר לא יעזור כלום, זה תהליך טראומטי לעובד, גם אם אתה עושה את זה תקופה קצרה, גם אם אתה עושה את זה מדוד, גם שעשינו את זה אצלנו, שהנהלה לקחה דוגמה ועשתה הרבה יותר מהעובדים, זה לא משנה, אנשים זה מאוד מאוד כאב להם. מעבר לזה, קצת היה לנו תהליכים של חופשות כפויות, בייחוד בפעילויות שלנו שנמצאות בבתי לקוחות, הקפאת משרות, זאת אומרת משרות של אנשים שסיימו את ההעסקה שלהם ולא גייסנו במקומם, חיינו תקופה ארוכה בלי לגייס להם מחליפים, לנייד עובדים בין מחלקות לפי פעילויות, עשינו לא מעט דברים טכניים כדי להתמודד עם הנושא הזה של הקורונה. סוגיה נוספת היא שבעצם, אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, אבל בעצם בכל ארגון חייב להיות פונקציה בתקופת הקורונה, שנקראת ממונה קורונה, זה ממש מינוי רשמי שצריך לעשות, זה חלק מתקנות התו הסגול. אני הייתי הממונה הקורונה של הארגון, זה אומר, בהתחלה זה בעיקר היה כל התהליך של לוודא שאני שומר על בריאות, וביטחון העובדים שלנו. זה ניהול קפסולות של, גם של זמן, זאת אומרת, נגיד, הם עד שעה 3:30, הם מגיעים בשעה 4. קפסולות של ימי שבוע, קפסולות של מחלקות, צוותים, איך מנהלים את זה כדי שאנחנו עושים בידוד, זאת אומרת שאם יש לי בן אדם אחד שחולה, לא כולם הולכים הביתה איתו. עוד פעם, תחשבו גם בהתחלה היה שיא הפרנויה של הסיפור הזה, זה היה מאוד מאוד קשה. מה המדיניות הארגונית שלנו, על המון המון דברים, על איך אנחנו מתנהלים. יש ארגונים למשל שקבעו שגם אם אתה לא נדבקת וגם אם יודעים לעשות בידוד קורונה אמיתי בבית, עדיין ברגע שיש קרוב משפחה בדרגה ראשונה שחולה קורונה, אסור לעובד להגיע לעבודה. זה מדיניות שצריך להחליט אם עושים אותה או לא עושים אותה. אנחנו קבענו באיזשהו שלב בחזרה לעבודה, אחרי שיצאנו מהעבודה מהבית, והחזרנו את העובדים לעבודה, קבענו מדיניות של בדיקת קורונה כל 72 שעות, וזה מתכתב עם בעיות של פרטיות, וכן רוצה ולא רוצה, וכן מוכן ולא מוכן, ועוד פעם המשוגעים והתיאוריות קונספירציה, הרבה מאוד בעיות סביב הנושא הזה. ניהול, בהתחלה התעסקתי המון עם ניהול הציוד, שעוד אי אפשר היה להשיג מסכות, מתחומים, מתחומים דיגיטליים גדולים, כל הדברים האלה היינו צריכים להתעסק עם זה. ועוד דבר, זה נושא של להיות בקשר מול משרד הבריאות. אני כנושא משרה, כממונה קורונה, הרבה פעמים בחקירות האפידמיולוגיות של החברה,
נאלצתי להיות בקשר מול משרד הבריאות ולהפעיל שיקול דעת, אמרו לי כמה קרוב הוא היה אליו, כמה זה, כמה הפרדה פיזית יש בין שני המקומות האלה. הם סמכו עליי בתור הממונה הארגוני לתת להם איזושהי חוות דעת אמיתית. סתם בשביל הפרופורציה, סדר גודל של 80-90 העובדים שלנו היו חולי קורונה, זה באחוזים, זה אחוזים מאוד נורמליים למדינה, כן? אבל זה לא מעט, אוקיי? וזה, אתם יודעים, הרבה פעמים זה גם היה מין קיני הדבקות כאלה, אתם יודעים, אחד מדביק ואחד מגיע ומדביק מלא מלא אנשים סביבו, לא פשוט העניין הזה. כמה אחוז זה מסך העובדים בחברה? היה לנו בערך אחוזים בודדים, 7%, משהו כזה. אוקיי, הרבה מהעבודה שלנו בתחום של סביב הקורונה הייתה סביב נושא של תקשורת והסברה. זה, אתם יודעים, אחד הדברים שמאוד מאפיינים את התקופה הזאת זה נושא של עמימות בארגון. אנשים היה מאוד מאוד לא ברור. אגב, זה לא רק אצלנו, כן? זאת אומרת, זה תקופה עם המון חששות ולא ברור, ואתם זוכרים את הקיצון של עד כמה לקחנו 200 מטר מכל אחד בהתחלה, ואנשים שרו בבית, ומן הסתם גם מסיבה טובה, כן, אבל היה המון המון חוסר בהירות, אנשים לא הבינו מה קורה איתם, בטח שתחשבו שברקע אנחנו נגיד עושים תהליכים של חלטיים, ואיך אני מקבל, ומה אני מקבל. פה מה שהדגשנו והיה לנו מאוד מאוד חשוב, זה לייצר תהליכים שאנשים מבינים מה קורה. אם הם יוצאים, מה הזכויות שלהם, ומה הם נפגעים ומה הם לא נפגעים, ואם יורד להם שכר, לאיזה תקופה ולכמה זמן, ואיך ולמה וכמה, כל הזמן להיות איתם בקשר, כל הזמן דיבורים, כל הזמן יש לנו אפליקציה פנים ארגונית, כל הזמן אני פתחתי לפולדר שנקרא קורונה, אני מיליתי אותו יותר ממה שמיליתי את כל ההיסטוריה שלי בחברה עד אז. אז לפרסם מדיניות ברורה, ואיך עושים כללי התנהלות ואכיפה וכל איזה, כמה ימים בא אליי איזשהו עובד ואומר לי, תקשיב, יונתן, תוציא עוד תזכורת על הלכת עם מסכה, כי אנשים שמים על האף, שמים על הסנטר, וזה לא רציני, ואני פוחד, ואני זה, וכל הזמן לנהל את המקום הזה בארגון, כדי שאנשים יבינו בדיוק מה עושים ומה לא עושים, ואיך מתנהלים ולא מתנהלים, ואיך חוזרים, ואם מותר ולא, ואם כן בדיקה, לא בדיקה, מתי, איך, למה, כמה. אנשים היו צרכני ג'אנקים של מידע וידע לגבי איך הם צריכים להתנהל, אוקיי? בכלל התקופה הזאת התאפיינה מאוד בזה, זאת אומרת, תחשבו כמה אנשים במהלך התקופה הזאת, כמה היינו מכורים לחדשות, לדיווחים, לכמויות, לגרפים, זה באמת משהו מאוד קיצוני. יונתן, אוקיי. כן. בתור ממונה קורונה, איך כן. אתה הוכשרת לתפקיד הזה, לכובע החדש שקיבלת? לא הוכשרתי. אני קודם כל, חלק גדול מתוך הסיפור הזה היה יצאו צווים ממשלתיים כל כמה זמן, שארגונים היו צריכים ללמוד וליישם אותם בצורה מלאה. אז הייתי עובר על הדברים האלה, היו הנחיות לגבי מי מוגדר להיות ממונה קורונה ומתי צריך להיות ממונה קורונה. תמיד העדפה הייתה מישהו בעולם ה-HR, עדיפות גם לפונקציה הבכירה ביותר בעולם ה-HR, בגלל הידע שלנו והיכרות עם העובדים ועם הסיטואציות, וזה מה שהיה, אבל זה אגב תהליך שבו באמת ממנים בצורה מסודרת, יוצא לי כתב מינוי, אני גם כאמור בקשר מול הגופי הבריאות של המדינה, והייתי לקחתי מעורבות וקשר עם המון חקירות אפידמיולוגיות שהיו, אבל אין איזושהי הכשרה שעשו. היה הרבה תוך כדי תנועה, אוקיי? שאלה טובה. אתה רואה את זה משתנה כאילו, כי היה לפני 10 שנים כבר מגפת שפעת החזירים. כן. ואני לא חושבת שאז הפיקו לקחים, אז זה שוב בא בהפתעה. אתה רואה שזה הולך ומשתנה? באיזושהי צורה? אני נוטה די להמר שזו לא תהיה המגיפה האחרונה שלנו, לא כי אני עתידן ועוסק בזה, זה אשתי היא מדענית, כאילו, אני צוחק, היא דוקטור אמיתית בניגוד אליי, והיא, אני זוכר שדיברתי איתה הרבה על הקורונה, ו...
והיא אמרה לי, תקשיב, במיליון כנסים שהייתי בשנים האחרונות, לא בקטע שעכשיו אני אומרת לך, אמרתי לך, אני הראתה לי חומרים שלה מכנסים ומצגות, ואמרו לה, הנה, המגפה הבאה מגיעה, היא דופקת בדלת. המדינה, העולם לא ערוך לזה. תחזיות מדויקות שזה מה שהולך להיות. וגם אותם אנשים אומרים שזה לא, זה לא הסוף פסוק, כי יש וריאנטים ולטבע יש נטייה להתגבר על כל מיני דברים. אבל אין ספק שביחס התחזיות של מה יכול להיות בקורונה, העובדה שפיתחו מהר טכנולוגיית חיסונים, זה מאוד, השינוי בקונספט של טכנולוגיית החיסונים גם מאוד יקל עלינו דתי בפעמים הבאות, ואני חושב שפסיכולוגית נהיה מוכנים יותר, פסיכולוגית, זה די בטוח. לא, זה בטוח. מה שאלתי, זה יותר קשור למקום העבודה, כמו שיש נהלים להטרדה מינית, נהלים מה עושים במ... כן. אם יש רעידת אדמה, אם כן, יש כן. מישהו במצוקה, אז תמיד יש מישהו שיכול לתת עזרה ראשונה. האם אתה רואה שנהלים האלה כן יוצאו? כן, כן. חד משמעית, אני אגיד לך מה, במהלך הקורונה כתבתי, לא יודע אם אתם מכירים את המושג הזה, BCP, Business Continuity Plan. זה משהו שהרבה ארגונים עושים שאומר, אוקיי, מה אנחנו עושים במצב של אסון? יש איזה כל מיני ורסיות שזה, יש גם DRP, Disaster Recovery Plan, זה משהו שבכל ארגון קיים ממילא, כן? עכשיו, במהלך הקורונה, אתם יודעים, אנשים עושים תחזיות כמו רעידת אדמה, טילים, אתם יודעים, בישראל בכל זאת התחזיות שלנו הן כמובן כבר די למודות ניסיון. כתבנו מחדש את ה-BCP של החברה, את איך אנחנו מתמודדים במצב הזה בעתיד. אגב, זה לא כי הגדלנו ראש, אלא כי כל הארגונים הגדולים שאנחנו עובדים איתם, אנחנו עובדים בעיקר את תעשיות ההייטק, ביטחון ורפואה, באו ואמרו לנו, חברים, אתם הזרוע הלוגיסטית שלנו, בואו תראו לנו איך אתם ערוכים למצב הזה, איך אתם ערוכים מעכשיו אתה ולעתיד, כמו, בדיוק כמו שאת שואלת. זו נקודה מאוד יפה, וזה באמת בדיוק ככה. אוקיי. הנקודה המרכזית שאני רוצה אבל לדבר עליה כבר בזמן שיש לנו, אני רוצה לדבר על נושא של מחוברות עובדים. כי זה קצת רך, אומנם זה קצת רך יותר, אבל אני חושב שזו סוגיה סופר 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 מרכזית במה שקרה בקורונה. ואני רוצה עשו כל מיני סקרים לגבי הנושא הזה של מה, איך השפיעה העבודה מהבית בפרט על הנושא הזה של העבודה בארגונים, וטיפרו על כל מיני דברים כמו פגיעה בעבודת צוות ופגיעה בצרוח הארגוני וקשר עם המנהל וכל הדברים האלה. גם, אגב, 40% אמרו שלמרות שאנשים היו בבית, יש הרעה באיזון הבית עבודה, אוקיי? תחשבו על זה, זה קצת מוזר להגיד את זה, כי כאילו עכשיו אני הרבה יותר בבית, אבל מצד שני, יש הרבה אנשים שמאוד אוהבים את הפרדת בית עבודה שלהם בצורה מאוד דיכוטומית. עכשיו אני בעבודה, עכשיו אני בבית. ופתאום מתערבבים שני עולמות אלה, זה היה מאוד קשה להרבה מאוד, הרבה מאוד אנשים. תחשבו על, אתם יודעים, על הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, של אני נמצא במרחב הפרטי שלכם, פעם, אתם יודעים, הייתם בכיתה, בכיתה יש כללים של כיתה, התנהלות של כיתה. אני זוכר בשיעור הראשון, שלימדתי במקום, לא בעונו, אני לומד באיזשהו מקום, בשיעור הראשון ישב מולי סטודנט בשיעור וישן נרגילה, במהלך השיעור. וכאילו אמרתי לעצמי, אוקיי, זה חדש, כאילו, אוקיי, זה עוד לא היה לי. ובאמת, כי הכללים נורא נורא השתנו ונמתחו. כן מצלמה, לא מצלמה, כן פותחים, לא פותחים, אתם יודעים, כל ההתנהלויות האלה נורא נורא חדשות היו. אבל אני חושב שבאמת הדבר הכי גדול שקרה בקורונה, זה הנושא הזה של המחוברות, של איך כמה עובד מחובר לארגון. אז אני רוצה להסביר חצי שנייה מה זה מחויבות, אני לא יודע אם עשיתם כמה קורסים מהסגנון הזה, היותר רכים של עולם המשאבי אנוש, מחוברות בגדול זה כמה העובד מרגיש מחויב באמת לארגון שהוא נמצא בו, אוקיי? כמה הוא מרגיש שהוא חלק מאותו ארגון, משאר העובדים, משאר הסיטואציה הארגונית שהוא נמצא בהם. דיברנו על זה לפני המפגש הזה, אני וטניה, מה שקורה אצלכם, המיטאפים האלה, המעבר, המעורבות שיש לכם בזה, היא דבר, תשמעו, אני יכול רק לתת לכם נקודת מבט חיצונית,
כי יש לי בנצ'מרק ויש לי למה להשוות, אני לא חי רק בתוך הסיטואציה הזאת, הוא קיצוני ברמות שקשה לתאר, אוקיי? זה רמת מחוברות למה שקורה בתוכנית ובתואר בצורה מאוד מאוד קיצונית. כי יש לנו את העניין. מה? כי יש לכם את... יש הרבה, יש הרבה בתוך הסיפור הזה, כן? של ההנדסה של הדבר הזה. אבל כן, זה גם כמובן חלק מה... תני כמובן מישהו שהוא מניע ומזיז את הכל, זה חלק מאוד גדול מתוך הסיפור הזה. וזה משהו שהוא לא מובן מאליו בכלל. אני לא יודע אם זה בגלל או על אף הקורונה, זה קשה קצת לומר. אבל זה איזושהי תחושה שיש לעובד שהוא חלק באמת מאיזשהו משהו לארגון, ובהתאמה, כמו שהשם מרמז, מחובר אליו. עכשיו, מחוברות ארגונית זה אחד מהדברים הכי, הבאזוורד הכי גדולות של עולם משאבי האנוש, זה, יש מאות ואלפי מחקרים שמראים שזה משפיע על כל מדד אפשרי בארגון, עובדים מחוברים, הם יותר יעילים, יש להם פריון עבודה יותר גבוה, יש פחות תקלות בטיחות, הם מגיעים יותר לעבודה, התחלופה נמוכה יותר, וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? ועד הרמת הרווחיות, ארגונים שיש להם עובדים מחוברים, הם ארגונים רווחיים יותר, נקודה, אוקיי? זה משהו שהוא מאוד מאוד קיצוני. עכשיו, יש בעצם שלושה סוגים של מחוברות. יש אנשים שהם מחוברים, שהם רוצים לדעת כל מה שקורה, הם חלק מהארגון, הם בנימי הארגון, אוקיי? יש אנשים שהם לא מחוברים, אוקיי? זאת אומרת ש... זה עוד מקום עבודה, זה תלוש מזכורת, הם יציעו להם מחר ברמה הנקייה, וזה לא שהם שונאים את הארגון, אבל אם מחר יציעו להם 500 שקל יותר, יונתן, אנחנו לא שומעים אותך. שומעים אותי? כן. עכשיו כן, כן אבל זה... הייתה הקפאה. הקפאה. אז צריך אז לחזור אוקיי. אחורה. אז אני אחזור אחורה. אז אמרתי, יש אנשים שהם ממש אנטי מחוברים. איבדתם אותי בערך באנטי מחוברים, נכון? כן, באנטי זה כבר לא החזיק. אנטי לא החזיק. כי אם אנטי, אתם רואים, אז אני טק. אז האנטי מחוברים זה אנשים שממש הולכים נגד הארגון. זה מרעילי בעירות למיניהם, אנשים שהם קוטרים, שהם שונאים את ה... שהם משדרים את המרמרת הקשה שלהם כלפי הארגון, וזה בעיניי זה בסוג, זה הדברים שצריכים לצאת מהארגון. יונתן, אפשר שנייה לחזור לסירה הזאת? כן. יש מצב שאנשים נודדים ממצב אחד למצב אחר? בטח, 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 חד משמעית. הרבה פעמים, אני פחות מדבר עכשיו על האנטי מחוברים, שאגב, הנזק שהם עושים הוא בדרך כלל הרבה יותר גדול מהתועלת שעושים המחוברים, הם עושים נזקים מאוד גדולים, אבל אם תקחי את הציר הזה בין מחוברים ללא מחוברים, הרבה פעמים ארגון מצליח דרך התרבות שלו לייצר איזה שהן פרקטיקות, אוקיי, מסוימות, שגורמות לאנשים להיות מחוברים, אוקיי? ולמעשה... כאילו, לפעמים החלפה של מנהל, בקשר אחר מול המנהל יכול לעשות את זה. נכון, נכון. לפעמים גם אפילו החלפה של מנהל, שפתאום מגיע איזה מישהו, שעד עכשיו היית כבוי וגמור, ופתאום הוא בא ואומר לך, אתה תהיה המספר 2 שלי, אני רוצה אותך איתי, אנחנו נסתער, פתאום הבן אדם משנה ב-180 מעלות. אגב, מנהל הוא נקודת מפתח סופר קריטית בהקשר הזה, וגם בתקופת הקורונה אני מצאתי שלמנהלים היה את התפקיד הכי גדול, המקומות שבהם הדברים התפרקו לנו, זה מקומות שבהם היו המנהלים החלשים, ומקומות שבהם הדברים הצליחו וזרמו טוב, הכל, הפריון, הפרודוקטיביות, הכל, זה המקום שבו המנהלים היו מספיק חזקים וידעו להתמודד עם הסיטואציה. זה נקודה מאוד חזקה. לפי סטטיסטיקה, 75% אנשים עוזבים את מקום העבודה שלהם בגלל המנהל. כן, הם לא, אתם יודעים, כשאתם עושים את הסטטיסטיקות, הסטטיסטיקות האלה תמיד מטעות לכאן ולכאן, כן? זאת אומרת, כי אם אתה שואל בן אדם למה אתה עוזב, הוא אומר, אני עוזב בגלל שכר, אבל בפועל הוא שנה כל כך את המנהל שלו, שזה גרם לו להיות גם ממורמר מהשכר שלו. כי גם ראיתי אנשים שמרוויחים גרושים,
אבל התאבדו ויקפצו על כל רימון בשביל הארגון והמנהל שלהם. יונתן, סליחה, לגבי סירה, רציתי לשאול, בשנה האחרונה, איזו מגמה יותר ראית של נודדות? מאוד תלוי בארגון, מאוד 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 תלוי בארגון. ראיתי גם בארגון שלי את שלושת הקצוות ואת התזוזות של הדבר הזה, זאת אומרת, ראיתי באמת, סתם לתך דוגמה, היה לנו איזשהו עובד, חצי מנהל כזה, זאת אומרת, ניהול בדרג מאוד זוטר, שהיה סופר מסור לחברה וזה, וברגע שאמרו לו, התחלנו את המדיניות של החיסונים, שאמרנו שאנחנו רוצים, התחלנו לנהל את הנושא הזה בארגון, שזה משהו שאני חושב שהוא אחריות מאוד חשובה של החברה מול שאר העובדים, הוא אמר לי, סליחה, זה לא מקובל, זה פרטיות, והוא התחיל להיות, והוא עבר מהקצה של המחוברים לקצה של האנטי מחוברים, זה לא יכול להיות שבארגון ייחסו לי לפרטיות ולחיים ולזה, אני לא אעשה בדיקות, אני לא חייב שום דבר, אני לא חייב שום דבר לארגון, לא מעניין אותי כלום. וזה, אתם יודעים, זה שנאה כזאת שמתבשלת. מצד שני, ראיתי הדברים זזים לקצה השני, אתם יודעים, משברים מוצאים לאנשים לפעמים דברים מאוד חיוביים, כאילו פתאום אנשים התחילו לנצל את איזשהו ריק שנוצר בכל מיני מקומות בארגון, ודווקא נכנסו לאוברדרייב של מחוברות. אבל מה שבכל מקרה מעניין, תניה, וזו שאלה יפה, כי אני ראיתי הרבה תנודות מהירות מאוד על הסירה הזאת, שלא הייתי רואה פעם. אוקיי? שפעם זה, לא זה, היית... זה מה שרציתי להגיד, שהתנודתיות הייתה כל כך מהירה, שהיו סירות שפשוט התהפכו בגלל זה. גם אם היו להם מחוברים, הארגונים לא שרדו, בגלל שלא ידעו איך להתארגן בתוך הסירה. כן, תשמעו, גם בואו נדאגם, תחשבו על זה גם, אתם יודעים, עוצמת המשבר היא אדירה, יש ארגונים שבואו לא שרדו את המשבר. אני טיפה מדלג על חלק מהדברים, כי אני רוצה באמת קצת לתת קצת כיוונים על הנושא הזה של המחוברות. תראו, הנושא הזה של מחוברות עובדים, אמרתי, הוא שם את המנהל במקום מאוד מאוד מרכזי, ואמרתי את זה מקודם, שאיפה שהמנהלים שלי היו חזקים ומשמעותיים, וידעו מהר מאוד להגיב לסיטואציה, אלה מקומות שפרחו, ואלה מקומות שהמנהלים בעצמם נכנסו להלם של הסיטואציה, המקומות האלה נפרמו וממש ממש קרסו. ואני רוצה לתת פה איזשהו כמה כיוונים לאיך מייצרים מחוברות בתקופה כזאת, ומה אנחנו עשינו סביב הנושא הזה. אז אחד, זה מאוד מאוד להתעניין בצרכים של העובדים. אנחנו הקפדנו מאוד לייצר תרבות שבה עובדים למרות שהם בבית, ולמרות שכולם כאילו באותה סירה, לא הסירה של המחוברות, אלא סירה מטאפורית של הסיטואציה, להבין שלכל עובד יש את החוויה האישית שלו. זה לא שכאילו, מה, לא קשה? לי קשה, לי יש שני ילדים, עשינו תחרות של כמה ילדים יש לי, לכמה בעיות יש לי, זה לא תחרות, לכל אחד, אין בן אדם, אוקיי, שאלה אם כן, יש לו סטארט-אפ של מסכות, שלא אכל, סליחה לביטוי, קצת שיט בתקופת הקורונה. כולם אכלו את זה קצת, או הרבה, בסדר? ולכל אחד יש את העולם שלו, ואת המשבר שלו, ואת הפחדים שלו, ואת הלחצים שלו, וזה משהו שהוא היה סופר קריטי אצלנו, לא סתם היום מדברים על עלייה בהיקפים של מצוקות נפשיות ודברים מהסוג הזה, סופר סופר משמעותי. דבר שני, זה להבין שצריך להתחיל לעבוד אחרת, אוקיי? הנה, תראו, המיטאפ הזה שאנחנו עושים עכשיו, זה לא משהו שהוא היה כל... גם הטכנולוגיה, הזום לא הומצא במרץ 2020, אבל להבין שאפשר אחרת ולהתנהל אחרת, ואנחנו אגב פיתחנו מדיניות חדשה לישיבות ארגוניות. אנחנו קבענו שסוג מסוים של ישיבות, מהגעה מכמות מסוימת של סניפים, אסור יותר לעשות פרונטלי, לא בקטע של בטיחות, בקטע של, זה בזבוז כסף מטורף, אוקיי? ממש קבענו את זה כנהלים בחברה. אז צריך לבוא ולהבין איך אתה מבסס דרכים חדשות, ולא ללכת לקיצון בדבר הזה, כי הקיצון הוא גם לא טוב. בתוך הדבר הזה צריך לזהות מתי אנשים עושים התנהגויות חדשות וחיוביות, ולדעת לזהות את זה ולעודד את זה. הנה מישהו
מזיהה שעובד לא מספיק מקצועי וקשה לו מהבית, והוא הלך ועזר לו, לעשות מזה עניין בישיבת הצוות הווירטואליות, אוקיי? כל דבר כזה לדעת, לזהות את זה, לחדד את זה ולחזק את זה. דבר נוסף שמעורר מאוד מחוברות לארגון, זה נושא של חדשנות ויצירתיות. אנשים שמרגישים ששואלים את דעתם, הם מביאים רעיונות חדשים, וקורה משהו סביב זה, אלה אנשים שהם בדרך כלל מאוד מאוד מחוברים לארגונים שלהם, והרבה ארגונים לקחו את זה למקום הזה של דווקא הזדמנות טובה לחשוב אחרת על דברים, ולא להיות רק במצב הדפנסיבי הזה שכל הארגונים נכנסו אליהם סביב הקורונה. הקורונה אפשרה בצורה מוזרה איזשהו זמן, בגלל איזשהו דאונטיים שהיה קיים בחלק מהארגונים, דווקא לנצל את הנושא הזה של להתעסק בפיתוח אישי ומקצועי, פיתוח עובדים, השקעה בעובדים, הכשרה של עובדים, קידום קריירה של עובדים, זה אחד מהדברים הכי מחברים שיש בחברה. הדורות הצעירים יותר שמים פוקוס מאוד מאוד גדול על הנושא הזה של הפיתוח האישי והמקצועי שלהם. בארגונים שיודעים לעשות את זה, רותמים אליהם עובדים בצורה יוצאת דופן, וזה גם כלי מאוד טוב לשפר מחוברות ארגונית, ודווקא הקורונה לא פוגעת בזה אלא ההפך. להעמיק את הידע על הארגון, להבין שאתה חלק ממשהו גדול יותר, להבין מה הארגון עושה, איך הוא משפיע, מה כלל הפעילויות שלו. אנחנו ניצלנו חלק מהתקופה הזאת לעשות כאלה מין הדרכות של הכר את החברה, כי אנחנו חברה באופי שלה מאוד, עם תחומי פעילות מאוד שונים אחד מהשני. יש לנו פעילויות רכש ושילוח, הובלות יבשתיות, אלה דברים שלא מתחברים אחד לשני באופן טבעי, וניצלנו את הזמן כאילו כדי לתת לאנשים תחושה שהם חלק ממשהו גדול ורחב יותר בארגון. דבר נוסף הוא נושא של להבין, לגרום לעובדים כדי לייצר מחוברות לארגון, לגרום להם להבין את הקשר בין מה שהם עושים לבין החזון והייעוד של הארגון. איך העבודה של כל אחד מאיתנו מתחברת למשהו גדול יותר שנעשה בארגון. זה שקיפות במדדים, ולהבין מה התרומה שלך למספרים של הארגון, ומה התרומה של היחידה שלך למספרים של הארגון. כל הדברים האלה, אלה דברים שמאוד מאוד משפרים מחוברות. אני, יש לי עוד קצת להמשיך, אבל אני לא רוצה באמת לגלוש. יש לי תפיסה כמרצה, זה אולי תדעו בעתיד, שלא משנה כמה מעניין, אני חושב שאני יודע שכשנגמר הזמן, נגמר הזמן, אנשים מאבדים את כל הקשת שלהם. אז אני... יש לנו קורס שלם איתך, אל תדאג. זה נכון, אבל הקורסים באונו, מה שמתסכל בהם זה קצר, זה מתחיל וישר נגמר, זה מאוד קשה לי כמרצה, אני מאוד מתחבר לכיתות. מהכיתה הזאת אנחנו לא ניפרד, יונתן, זה לא יקרה. לא, אני רואה את זה, אני רואה את זה. תני רודפת אותי בחלומות כבר חודשים. תקשיב, אני אצל אופר עובד, אני קופצת במקרר. אני רודפת בחלומות את יונתן. וואי, וואי, תניה. אנשים סובלים קשות. לא סובלים קשות, אני אמרתי את זה. אני אמרתי את זה, אני אמרתי את זה מקודם, ואני אגיד את זה עוד פעם. אני אעצור כאן את ההרצאה. כי באמת אפשר לדבר על זה באמת, באמת שעות, וזה בסדר, אני חושב שבסך הכל קיבלתם איזושהי תמונה לגבי עד כמה האתגר הזה באמת היה גדול ומשמעותי, אבל אני באמת אגיד, רק האופן שבו אתם ניגשים כקבוצה ללמידה וההשקעה שמעבר, זה יעשה אתכם, כשתסיימו, אנשים יוצאי דופן, פשוט יוצאי דופן, באמת, אני אומר את זה, אתם לא מכירים אותי מספיק, אני לא סתם אחרטט, זאת אומרת, אני לא סתם אומר משפטים כדי להגיד אותם. מי שלומד, ואני אומר את זה מפרספקטיבה של הרבה מאוד שנים ב-HR, והבנה בפיתוחי קריירה ודברים מהסוג הזה, אנשים שלוקחים ורוצים לעשות, זה אי אפשר לעצור את זה. אי אפשר לעצור את זה. בעובדה שאתם לא במסגרת קורס ובחרתם בחמישי בערב, במקום לראות את היורו או כל דבר אחר,
לשבת פה וללמוד עוד משהו ולגדיל את הידיעות שלכם, אם זה בקורס שלי או ב-16 הקודמים שהיו לפניי או ב-17 הבאים שיהיו אחריי, זה דבר מדהים, ובאמת אני מוריד את הכובע מול הדבר הזה. אז זה רבה, יונתן, אתה רוצה לעצור את השיתוף שאנחנו נשאל אותך שאלות. יש פה את דקלה, שים לב, יש לה את אותה רקע, למה? כי היא הייתה אצלנו ביום שלישי, גם כן דיברה על קריירה, בגלל זה אמרתי שהשבוע הזה. אתה מכיר את דקלה? אני לא מכיר את דקלה. אז הנה, בבקשה. היי מאוד, דקלה. תכירו, וזה אחד הצ'ופרים שמקבלים פה להכיר, אפילו בתוך הקריה, אנשים לא מכירים, וזה כיף. יש שאלות למישהו? אני רואה גם את מיכל, אני תמיד את מיכל רואה וירטואלית, אני עובדת עם לימור, ועכשיו אני רואה סוף סוף את מיכל. אה, לא ראית? כן, כאילו ממש אבל את יודעת, לראות, אנחנו כל הזמן רק מתכתבים, מדברים. איזה כיף. נכון, ממש כיף לראות אותך. תודה, תודה. שבועיים אנחנו ממש נתראה פנים מול פנים במסיבה ונשתה לחיים וזה יהיה ממש טוב. הכי כיף. יש שאלות, חברים? מישהו רוצה לשאול משהו? אני רק רוצה להגיד על כל מה שיונתן אמר, שהאתגרים רק התחילו, כי כל האפטר הוא... כאילו ארגונים עדיין באיזשהו סוג של הלם, מנסים להחזיר למה שהיה, וזה כאילו לא חוזר למה שהיה. זה פשוט... זה מה שאני אמרתי גם בהתחלה בדיוק, שלא יצא ממש... זה לא יהיה, זה לא יחזור למה שהיה, זה בטוח, וארגונים יצטרכו לעשות את האדפטציות המאוד מורכבות שיש סביב הנושא הזה, זה מאוד מורכב, כי דברים מסוימים הם בסדר לשעת חירום, הם עובדים בסדר לשעת חירום, אבל כשיוצאים מהחירום, בסוף לארגון קשה להתנהל למשל כולו מהבית כל הזמן. מגיע עובד חדש, הוא לא באותה חוויה. זאת אומרת, דיברנו על מחוברות, אתה לא מייצר לו מחוברות לארגון בזה שאתה בבית. מורכב, מאוד מורכב, אין ספק. מסכים איתך ב-100%, האתגרים רק מתחילים. אתה רואה כל מיני חברות שגם חזרו בהם, שאמרו, אוקיי, אז עובדים היברידי, לא, חוזרים, חוזרים, ראו שעובדים רוצים לברוח, אמרו, אוקיי, חוזרים בחזרה להיברידי, כל מיני כאלה. אני מקווה לראות סטודנטים בשר ודם מתישהו. זו הפנטזיה האישית שלי. כן, גם את זה צריך. אני חייבת להגיד שמה ששאלתי את מיכל בתחילת התואר, האם יהיו לנו קורסים של אומנויות רכות? את זוכרת, מיכל? בטח שאני זוכרת. ואז אמרתי לך שיש לך חשוב, תהיה לכם את יונתן. יפה, ואז אמרת לי שיונתן, כי באמת אנחנו בתור יזמים צעירים ואלה שיתפוס מקומות מפתח להובלת אנשים או להיות בתור דוגמה לאנשים אחרים, השנת קורונה באמת הראתה, ואתה דיברת על זה, שמנהלים בארגונים שלא ידעו להתחבר לעובדים שלהם ברמה של אמפתיה רגשית, אז היה שם קושי מאוד גדול, והבינו את זה ממש כאילו, ואף אחד, אני לא חושבת שממש הכשיר את המנהלים בצורה הזאת עד עכשיו. אבל זה דברים שחשובים, ואני שאלתי את מיכל אם אנחנו נלמד את זה בתואר, כי זה נורא נורא חשוב, לא רק להיות טכני וספץ במה שאתה יודע בתחום, אבל גם כולנו עובדים עם אנשים, וזה חלק מתהליך העבודה, ושלא נדבר על טרנספורמציה דיגיטלית, שאתה קודם כל צריך להזיז את הראש של האנשים ולהגיע לכל אחד. אני חושב שזה מאוד נכון. תראה, אני חושב שבסופו של דבר, אתם יכולים לעשות את הדבר הכי מקצועי בעולם, אבל אם אתם לא תבינו את העובדה שנגיד אנשים שונאים שינוי. מה שנקרא, אנשים מאוד רוצים שינוי, אבל לא רוצים להשתנות. אתם לא מבינים את זה, את הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי השינוי, בהתנגדות לשינוי שהוא תהליך אוטומטי כמעט. קשה מאוד מאוד לעשות תהליכים, זה באמת משהו שאנחנו ניגע בו בקורס שלי. יופי, אז אנחנו עכשיו מוכנים לחכות בסבלנות, כי לא נשאר הרבה, והכרנו ונתראה במסיבה. בסדר גמור. תודה רבה לכולם, תודה רבה יונתן. תודה רבה יונתן, היה כיף, תודה לכולכם. תודה, היה נעים להכיר.
תודה, לילה טוב. יונתן, תודה רבה לך, וגם על הנכונות לשלוח קורות חיים ולעזור, אני ממש מעריכה את זה. ברור, בשמחה רבה. מחכה כבר לקורס גם. יהיה מעולה, מבטיחה. אל תבטיחי, אל תבטיחי מיכל, אחר כך סבכת אותי, רוצים כסף חזרה. אין לך לאן לברוח, יש פה רב קבוע. הם כבר יודעים שאני מקיימת הבטחות. אתה כבר עשית לנו את הפרומו היום, אז אנחנו מבינים שזה יהיה וואו. נעשה כיף, יהיה כיף. תודה רבה, לילה טוב לכולם. לילה טוב.